מה קורה? בדיוק סיימתי לתקן את הגלאי. הוא קצת נשבר לי כשנפלתי לבור, אבל עכשיו הוא עובד פיקס פוקס. תגיד, זה הנושא היחיד שאתה יכול לדבר עליו? ממש לא. יש לי מנעד רחב מאוד של נושאים לשיחה. בבקשה, על מה היית רוצה לדבר? על כלום האמת. טוב, האמת, יש משהו. שוט. אם נגיד, בתור בן, כן? שיש מישהי שאתה עושה בשבילה מחווה שקשורה למשפחה שלה, מה זה אומר מבחינתך? לא הבנתי כלום. אוקיי, אוקיי. נגיד שיש איזושהי מישהי שיש לה בעיות עם אמא שלה, ואתה הולך לנסות לדבר עם האמא כדי לנסות לעזור. מה זה אומר? זה אומר שאני בן אדם מקסים. ברור, אבל היית עושה את זה בשביל כל אחת, או רק בשביל מישהי שאתה... שאני מה? שאתה רוצה. האמת, אני לא חושב שאני הייתי הולך לדבר עם אמא של מישהי, כי באופן אישי זה קצת מלחיץ אותי, אני מסתדר הרבה יותר טוב עם אבות. טוב, מה אני שואל אותך בכלל? היית בכלל פעם מאוהב? כן, בגיל 5. טוב, מה זה קשור בגילאים האלה? זה משהו אחר. האמת שאני חושב שגם עכשיו טוב, אני... טוב, תודה שניסית לעזור לי עם המחשבות המטופשות שלי, אבל אני אמשיך עם השיעורי בית. כן, סבבה, גם אני צריך ללכת לחפש דברים. אז...